חברים, בסרטון שלנו אנחנו הולכים לעשות משהו מאוד מאוד מיוחד. אנחנו כמובן הולכים להעלות את שלי הרבה מאוד אלפרים או טוב, סבבה. אנחנו הולכים להעלות את שלי גביעים, לנסות כמובן להעלות כמה שיותר גביעים, כי פתחתי את המשתמש הזה לפני כ5 דקות, משהו כזה. כמובן תעשו את ה-ID שלכם, תעשו הכל. זה לא באמת השם שלי אבי אהרוני לוי, אז תשימו לב לזה. אוקיי, שימו את ה-ID שלכם, תקבלו גם את ברלי וגם את זה, שימו את זה בהתחלה. אם זה לא בהתחלה, אז יש לכם בטח את ברלי, אז תרשמו לערוץ. סבבה, תנו לייק. בואו נתחיל. וכמובן שאני הולך גם להראות לכם איך להשיג מיוטיוב. איך להשיג מיוטיוב 1,000 שקל. תקשיבו, זה כזה פשוט. למי שיש פה כאילו בקרת הורים, אז והוא לא יכול להיכנס לאתרים, אז אם יש לו יוטיוב, זהו, זה מה שצריך, רק יוטיוב, כאילו לא צריך משהו אחר. סבבה, בואו ננצח משחקים. ואם אני אראה לכם את כל המשחקים, הסרטון נראה לי יימשך משהו כמו חכו שנייה. הסרטון יימשך משהו כמו חצי שעה. טוב, אז אני עוצר שנייה את הסרטון וממשיך. אוקיי, אז כפי שאתם רואים במשחקים הראשונים אני הולך לנצח, ואני לא הולך להראות לכם הכל. טוב חברים, כפי שאתם רואים אני כבר מנצח פה כמה משחקים טובים ויפים. let's go חברים. יש פה סקין חדש, לא מעניין אותי, סקין מכוער, סקין גרוע, 29 יהלומים, סקין פשוט לא, זה סקין דפוק. קיצור, בוא נשים אותו כנסקינים, נשים פה 160 קרדיטים, ואנחנו משיגים את ניטה. סבבה, כדור ברולר אנחנו הולכים לשחק. ניטה, וואלה אחלה. עכשיו אנחנו הולכים להשיג נראה לי את פוקו, יפה מאוד. בוא נשים את זה. יש לנו פה עוד נראה לי 500 מטבעות, 320, והנה השגנו גם את פוקו ונראה לי גם את הדמות הבאה. אם זה נדיר, אז את הדמות הבאה. אוקיי, זה נדיר במיוחד, אז אנחנו הולכים להשיג הכל. אנחנו הולכים להשיג חצי. טוב, סבבה. וואלה אחלה, אח שלי. איזה סקין, וואלה אהבתי. אומייגאד, לא ידעתי שאתה הסקין הזה, באתי להצביע על סקין של פרים. תקשיב, הסקין הזה, וואלה אחלה. וואלה סקין טוב. וואלה אומר לכם, סקין מפחיד פצצות. מייפל, טוב, אני לא מכיר אותו. אוקיי, הוא בפיצות, למה אין לי את הפיצות? וואלה, לא יודע. סבבה, טוב, וואי, כמה דמות יש, אחי. ואני שדרג את שלי. אפשר שדרג עוד. אוקיי. סבבה, בואו נעשה עכשיו כמה משחקים. אני אראה לכם את המשחק הזה, אבל את המשחקים הבאים אני פשוט הולך לגמור אותם במהירות של שלילה. אני הולך להראות לכם את המשחק הזה, ואז 5 משחקים הבאים אני לא הולך להראות לכם. תירשמו לערוץ, שימו לייק. בואו נעשה את המשחק הזה כמובן. אוי לא, הנה איזה דמות. סבבה, בואו נלך מפה מהר ונהרוג בו. ניכנס. let's go. אבי אהרוני לוי, למרות שלא קוראים לי ככה. סבבה. אוי לא, מה? מלא, הייתי בטוח הם שמים גול. תגיד לכם בוטים, נראה לי אני משחק עם בוטים ואני נגד בוטים. תקשיב, סתם בוטים. אני לא מזלזל, אני משחק עם אצבע שלישית. לא. סבבה? אוי, לא. לא. איך, איזה בוט. איזה נובים הם. רציני שהם נובים. מה יש לך בסטים? אחי, מה יש להם?
תקשיבו, הם כל כך נובים. עוף מפה. let's go. בואו נסיים ונלך. נעבור למשחק הבא. זה המשחק, בואו נעבור למשחק הבא. בטעות יצאתי, לא יודע מה קרה, אבל תראו, ניצחון בקרבות יום, מדקים מדי יום. ופה נראה לי איזה משהו חמוד. בואו נשיג את כל הסטארדרופים עכשיו. ואז אין לנו 3 סטארדרופים מצופים. איזה תקוע. תראו איזה תקוע זה, אחי. תראו איזה תקוע זה. אוקיי. לג'ס. עוד משהו כמו 40 קרדיטים. משיג אותה. יאללה, בוא נמשיך. אחרי 2 משחקים זה יצאתי לי, לא יודע למה. אחרי 2 משחקים זה יצא לי. סבבה, בוא נעשה נדיר. ואני רגיל שהגיים כאלה עולים מהר. אז בוא נפתח פה איזה משהו. כפי שאתם יודעים, אני הגיימר הגדול. כמובן, אח שלי, אין לו סתם. בוא נגיד כך. יש לי 39,000 גביעים. באמת שפרשתי עם ברול סטארס. אבל סבבה, אחי, זורם עם ברול סטארס. וואלה, אחלה ברול סטארס. טוב, אז אם אתם לא נרשמים בערוץ, באמת שכל ערוץ. סבבה? סתם. אל תלך, אני יודע, אני רואה אותך ילד, אל תלך. סבבה. בוא נמשיך למשחק הבא. עוד משחק שניצחון חברים. למה אני כזה טוב? לא יודע למה אני כזה טוב. לא יודע. וואלה אחי, 6 ניצחונות רצופים. זה וואט. סבבה, בוא נגיע איתה ל100 גביעים ואני אראה לכם את זה פה, זה ממש יישאר אותו דבר חוץ מהרבה דברים, ואתם תראו אותה בדיוק ב100 גביעים. עכשיו טעות שלי, יש פה סטארדרופ. הנה 100 גביעים. שלי והגביעים, תקשיבו, שלי והגביעים זה באמת אחי, 100 גביעים בכלל במשתמש. שלי עשה לי את כל הגביעים, 100 גביעים. איזה כיף לראות את המשתמש החמוד שלי שנוצר היום לפני כבערך 10 דקות. עכשיו הסרטון כבר עולה עוד רגע ל9 דקות חברים. תירשמו לערוץ, שימו לייק אם הייתם עד לפה. אז אם הייתם עד לפה, אוקיי, תרשמו לי בתגובות לצקין, סבבה? תרשמו לי בתגובות לצקין, ומי שרושם הוא נכנס להגרלה על 170. בוא נראה את זה של מה, יש פה דברים ששווים בכסף. הנה זה. אחי, למה זה ככה? טוב, לא יודע. קיצור, אני אתן לכם יודעים מה, נפנק אתכם 360 ג'יימס. הנה זה 70 שקל, אחים שלי. איך אני מפנק אתכם? תכתבו לצקין. ומי שלא הגיע לפה לא יודע אם לכתוב לצקין, אז אני יודע שהגעתם עד לפה. אוקיי, סבבה, תודה שהייתם בסרטון. אוקיי, אמרתי שאני אראה לכם, זה היה רק 1 באפריל, סתם עבדתי עליכם, אבל וואלה, אחלה גברים, סתם עבדתי עליכם. תודה רבה שהייתם איתנו בסרטון. רגע, בוא נחכה ל10 דקות, ואז יאללה ביי.